והם השתלטו פה אבל על הרבה דברים שכבר היה קודם, ומאז בנו קיבוצים ומושבים, הכל על שיטת קומוניזם, הסתדרות, כרטיסדות, מי שלא יעבוד בשבת, לא, מי שלא יסכים לעבוד בשבת לא יקבל פנקס אדום. עשו כאן דברים כמו שהיה באירופה. ואחר כך באו לכאן התימנים במרבד הקסמים, הם חיכו להם יד המטוסים וגזרו להם את הפאות, כמו שרואים בווידאו את בן-גוריון בעצמו חותך לילדים האלה את הפאות. חתכו להם את הפאות, כל התימנים שהגיעו לכאן, כולם היו חרדים למהדרין, מעולם לא היה בתימן מחלל שבת, כבר 2600 שנה עד היום לא היה יהודי אחד בתימן שהעיז לחלל שבת מעולם. הפרימיטיביות שלטה בתימן, וזה מה שהציל את היהודים מכפירה ומהמודרניזציה, בגלל ששם זה לא הייתה מדינה מתפתחת כמו באירופה או מקומות אחרים. כל מקום שהייתה התפתחות והיהודים היו חשופים למודרניזציה של הגויים, לאוניברסיטאות שלהם, למדע, להתפתחות החומרנית, שם הייתה נפילה של אותם חרדים. לאט לאט הלכו בחוקות הגויים, התבוללו, לא צריך לספר לכם מה קרה באירופה לפני שהתחילה השואה. הרי הגיע מדינות מסוימות 80% נישואי תערובת. הדת הייתה כבר בסכנת הכחדה טוטלית. אבל בארצות ערב לא כל כך עד כדי כך. אמנם הגיעה מודרניזציה ללוב, שם האיטלקים שלטו, הטריפוליטאים מדברים איטלקית, ששלטו שם האיטלקים. במרוקו באו הצרפתים, אז הרבה מרוקאים התחילו להיות צרפתים, כמו בפריז, שכחו מי היו אבותיהם, לאט לאט גם כן התחילו להידמות לגויים, נהיו כל מיני דברים שהגויים אוהבים לעשות. לא כולם כמובן, חלק נשארו חרדים, אדוקים, קדושים, אבל אלה שכבר היו מושפעים מהמודרניזציה, לצערנו הרב כל הילדים שלהם נהיו חילונים גמורים, באו לכאן, אין להם שום זכר בינם לבין דת. אצל העיראקים הקימו בעיראק בית ספר אליאנס לפני יותר מ-120 שנה בערך, עוד בתקופה של הבן איש חי, הקימו שם בית ספר בנים ובנות, לימדו אותם את כל ערכי הכפירה, הוציאו בחורים מהישיבות, הביאו אותם לבית ספר, מכרו להם את הרעיון הזה של הציונות, שיבת ציון, הנה הגאולה מתקיימת, אנחנו כבר בארץ, והרבה תמימים הלכו למקומות האלה, והיום יש עיראקים דור שישי של מחללי שבת, דור שישי, ומכל עדות המזרח, ואני כבר דיברתי בכל המקומות שאתם רק יכולים להבין ולדמיין בעולם, כל מקום שיש ריח יהודי שם של מישהו, כבר איכשהו זכיתי להגיע לשם, ומכל העדות, שונאי הדת הספרדים הכי גדולים הם דווקא העיראקים. לא יאומן איזה שנאת דת אצל הכופרים שלהם, איזה שנאת דת יש להם. אבל מי שנשאר בתוך הדת, בדיוק ההפך הגמור. רואה שני עיראקים, אחד אוהב את הדת, מכבד את הרבנים, השני לא רוצה לשמוע מילה של דת, הוא רק שומע את המילה הרב, רוצה לרצוח אותו. עד כדי כך, למה זה? אחד רק התנתק דור שניים, השני כבר מנותק שש דורות. כמו שאצל האשכנזים יש שני סוגים. כאלה שמאוד אוהבים ומכבדים את הדת, שומעים דת מאוד נהנים, וכאלה שאי אפשר לדבר מילה דבר תורה לידם. למה? הם כבר 220 שנה מנותקים. מתקיפת מנדלסון, שהלך לאוניברסיטה של הגויים, כל הבנים שלו התנצרו והתחתנו עם גויות, תוך דור אחד. 150 שנה לפני השואה היהודים באירופה התבוללו, התחתנו עם גויים בלי חשבון. כל המדינות. גם כשיגידו לכם שבפולין זה לא קרה, גם זה שקר. גם בפולין, בוורשה, המון התחתנו עם גויות. לא כולם היו חסידים אדוקים. גם שם הייתה התבוללות גדולה מאוד. יש לי סרט של יהדות פולין לפני השואה. כמעט אף אחד שם לא נראה יהודי. כולם בלוריות, בלי כיפות. בגטו היהודי. שומעים? זאת אומרת, אנחנו רואים שכל התנועה הזאת שהייתה אנטי-תורה התפשטה בכל העולם. מקומות שהם תפסו שלטון,
היום רואים את התוצאות של זה, כמה דורות אחרי, אנשים לא רוצים לשמוע מדת. מקומות שלא זכו להגיע לשם, שם נשמרה הדת. בתימן הם לא זכו לבוא ולהפריע, כולם שם נשארו הדוקים שומרי מצוות. חזרו מתימן לארץ אחרי 2600 שנה, הגיעו לכאן, כמה מהתימנים היום הם שומרי מצוות? הלוואי 20%. מה קרה ל-80%? תוך דור שניים ירדו לגמרי מן הדרך פה. מדינת היהודים, שיבת ציון, מקום שפה היה צריך התורה להתגדל ולהתחזק יותר מכל מקום בעולם, פה היה חורבן הרוחני של יהדות תימן. עד כדי כך שיש אחד שסיפר שהתימנים היו אומרים גלינו מארצנו. במקום גלינו לארצנו, גלינו מארצנו, הכוונה הם מתכוונים שבתימן היה לנו תורה, יראת שמיים וכו', ואחר כך גלינו לארצנו, לארץ הקודש, ומפה נפלה המפרינה הרוחנית שלנו. כשבאנו לכאן, גזרו לנו את הפאות, הכריחו אותנו לעבוד בשבתות, והיום, שני דורות אחרי, אני לא צריך לספר לכם מה קרה. למה אני מקדים את זה? מקום המדינה ועד היום, אתמול היה יום הזיכרון לחיילי ישראל, שאנחנו חייבים להם הרבה, בלעדיהם לא יכולנו לשבת דקה ללמוד פה תורה, אפילו היום. הם יושבים ומוסרים נפש ומתים, והרבה דם פה נשפך כדי שנוכל לשבת ללמוד תורה ולהתפלל בבית כנסת כמו בן אדם. בכלל לחיות פה, שאנחנו מוקפים פה בזאבים ושואלים ובוגדים מתוכנו, שמשתפים פעולה עם האויב יום ולילה כדי להשמיד אותנו כמה שיותר מהר. והחיילים המסכנים האלה חוטפים ביזיונות וגידופים וקוראים להם כל מיני שמות גנאי, אנשים מתוכנו שקוראים לעצמם יהודים. וגם במחנה החרדי יש אנשים שהם כפויי טובה גדולים מאוד, שבמקום להודות לחיילים עוד הם מגדפים אותם כמו איזה אידיוט אחד מטומטם שעשה איזה סרט ואמר אנחנו שמחים שחיילים מתים. חסר שכל. לא חרדים, מבינה. נראה כמו חרדים, אתה צודק, בסדר. זה לא חרדים. שוטים יש בכל מקום, אבל הבעיה שאצל החרדים אין מקום לטעויות. ברגע שבא אחד כזה הוא מכתים את שמם של אלפים. זה הבעיה, שאחד בא יורק על ילדה בתוך אוטובוס, שאחד יורק על ילדה באוטובוס, 10,000 חרדים ישלמו את המחיר, או 100,000. שהוא נראה חרדים הוא לא חרדי. לא, אמרת את זה, אמרת את זה. זה גם נכון, יש כאלה שוטלים חילונים בתחפושת של חרדים, זה גם נכון, אבל הלוואי שכולם היו שטולים, אז לפחות לא היה פתחון בקן. בכל אופן, רבותיי, מקום המדינה, כמה חיילים מסרו את נפשם וכמה נפגעי פעולות טרור, הכל ביחד יש בקרבנו, מי יודע? קצת פחות מ-24,000 אנשים הרוגים, קרוב ל-24,000 הרוגים. 24,000 הרוגים זה מספר ענק, זה ממלא אצטדיון כדורגל. תחשבו כמה קהל אתה רואה באצטדיון, כל כך הרבה אנשים, אלה כמות ההרוגים. לעשות בית קברות לא עלינו של 24,000 קברים זה בגודל של עיר כמעט. זה מקום ענק, אתה יכול ללכת שם, ללכת וללכת וללכת ואתה לא עובר מצד לצד, ובכל מטר יש עולם ומלואו, יש עשרות אם לא מאות אומללים, ועוד 100 ועוד 50 ועוד 20. שכול ויגון שאין לתארו במילים. אבל אני רוצה לשאול לכם שאלה. בתורה ראינו כמה מקרים שחטאו, אמרון המרגלים, הבשר בין שיניהם, עגל הזהב, אסון אחד, 24,000 הרוגים במקום. מה, אז מה, רגע, מחילה, תנו לי להבין פה משהו. בתורה 3,000 הרוגים, 24,000 הרוגים. כל דור המדבר נכחד, לא נכנסו לארץ. עונשים קשים פי 1,000 או פי 100,000 ממה שיש לנו.
פה ב-70 שנה 24 אלף הרוגים. 70 שנה, זה הרבה זמן, פה ביומיים. בום! 24 אלף נופלים ומתים. 3,000 נופלים ומתים. המון, זה נורא זה. רבי עקיבא, תוך חודש, 24 אלף רבנים, כל אחד קטן שבהם מחיים מתים. כל אחד מתלמידיו של רבי עקיבא, אם תיקח את כל הרבנים בעולם ביחד, לא ישווה אליו. שתבינו על מה אני מדבר. אם עכשיו היה אחד מתלמידי רבי עקיבא קם לתחייה, וכל הרבנים בארץ, כל גדולי הדור, כל ראשי ישיבות, כל הדיינים, כל הגאונים, היו פוסקים על חתיכה של איזה דבר שזה לא טרף, והתלמיד הזה של רבי עקיבא היה אומר טרף גמור, אסור באכילה, מדין תורה, למי היינו חייבים לשמוע? 20,000 ראשי ישיבות וכולל בתוכם את גדולי הדור, או התלמיד הבודד הזה של רבי עקיבא? לא, הפוך. התורה אומרת, יחיד ורבים, הלכה כרבים. אז לפי זה, למי היינו צריכים לשמוע? טעות בידכם. לתלמיד של רבי עקיבא, הוא הרבים, הם היחיד. הרבה לא יודעים את הדין הזה, כל מקום שאני הולך אותה טעות. יחיד ורבים אין פירושו כמות מספרית. יחיד ורבים, הכוונה באיכות. יבוא חכם עובדיה זצ"ל, יגיד זה טרף, יבואו 100 רבנים רגילים. רגילים, לא גדולי דור, לא גדולים כמוהו בתורה. יגידו זה מותר, הרב עובדיה יגיד חס ושלום זה אסור, מחויבים לשמוע לא בלבד. ככה רב יוסף קאר כתב את השולחן ערוך, היה מאות ראשונים, מאות גדולי עולם, מאות. הוא לקח רק 3 מתוכם שהם הגדולים ביותר, הריף, הרמב״ם והראש, שהם הגדולים ביותר היו, ועשב מביניהם רוב. מה עם רש"י, מה עם בעלי התוספות, מה עם הר"ן, מה עם המרדכי, מה עם כל כך הרבה מאות אחרים שהיו גדולי תורה? כולם כבודם במקומם מונח. מה שהתורה אמרה יחיד ורבי, הלכה כרבי, הכוונה באיכות. אם יבוא הרב אלישיב זצ"ל ויגיד הלכה, ויבואו 100 תלמידי ישיבה מובהקים שלומדים נגיד 20 שנה, ויגידו הפוך ממנו, למי חייבים לשמוע? לאחד שיודע את כל התורה, לא לאחד שיודע 60% מהתורה. דרך אגב, זה אותו דבר ברפואה גם, לא רק בתורה, כי זה היגיון פשוט וברור. אם יש עכשיו 100 דוקטורים מקופת חולים אומרים לך אתה צריך עכשיו ניתוח במוח דחוף להסיר את הגידול, אם לא, אתה יכול למות או שתהיה נכה או שתהיה משותק, ויבוא איזה מומחה מיפן, מומחה עולמי שידוע עליו שהוא הכי מומחה במוח בכל העולם, נותן סמינרים, מלמד, נותן כל דרשה משלמים לו 100,000 דולר, ידוע עליו שהוא מומחה הכי גדול, 40 שנה עושה ניתוחי מוח, והוא בא ואומר לחולה בשום פנים ואופן שלא תעשה ניתוח, תחיה ככה עוד 10-15 שנה ותסבול ואז תמות, תעשה ניתוח מחר אתה מת. למי נשמע? ליחיד, לא לאלף רופאים מהקופת חולים, כי הם יודעים על מוח 20%, 30%, 50%, והוא יודע יחסית הכי הרבה שאפשר. ככה זה בחיי חולין, ככה זה בתורה. יחיד אחד גדול שיודע את כל התורה, או את רוב התורה, שיש לו תמונה הרבה יותר ברורה, הכיוון שלו לאמת שבהלכה, פי כמה וכמה מאחד שיש לו רק חצי מהידע או רבע. זה פשוט, זה ברור. עכשיו נחזור לעניין. אם היינו מביאים אחד מתלמידי רבי עקיבא על המשקל שקול כנגד כולם, 24 אלף מתו, זאת אומרת היו בסביבות 700-800 לוויות כל יום במדינה כזאת קטנה. זאת אומרת כל מקום קוברים כרגע מישהו. עכשיו זה לוויה של גדול עולם, צריך כל העם להשתתף. איפה ילכו העם? יש 700 לוויות!
היום ברוך השם להבדיל אלף אלפי הבדלות, יש בכל הארץ ימי תורה. זה כבר המקום השלישי שלי היום. רבנים נוסעים שבע מקומות שונים ביום אחד. כל בית כנסת ובית כנסת החליט להפוך את היום הזה ליום של תורה. מה זה עצמאות? בן חורין. חופש. אין חופש, אין בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. עצמאות אמיתית, עכשיו אני לא כבול בפרנסה, לא כבול בצבא, לא כבול במילואים, לא כבול בעסק. עכשיו סוף סוף אני יכול לבוא לשבת כל היום לשמוע דברי תורה. זה חופש אמיתי. אבל רבותיי, אני שואל שאלה. מישהו כאן יכול להרים את היד ולהגיד לי עכשיו על סמך מה ששמעתם ממני ברבע השעה האחרונה, מהו באמת האסון הכי גדול בתולדות עם ישראל? הכי גדול. תלמידי רבי עקיבא, אז תשאל אותי רגע, כבוד הרב, בשואה רצחו מיליונים, ורבי עקיבא זה עם כל הכבוד, זה 24,000, ומאז קום המדינה כל החיילים שנהרגו פה, 24,000. אז עכשיו השאלה היא כזאת, אני לא מדבר מדעתי, אני רק אומר מה כתוב בספרים, גם אתם לא חייבים להסכים, כל אחד יבין מה שיגיד, אבל אני לפחות אומר לכם מה כתוב בספרים. יש בשיר השירים פסוק, דודי, שזה הקדוש ברוך הוא, ירד לגנו לרקוד שושנים. מסבירים חז"ל, מה זה דודי ירד לגנו לרקוד שושנים? הקדוש ברוך הוא יורד לעולם הזה ומלקט ממנו את הצדיקים. שושנה בין החוכים, חוכים זה קוצים, ליד כל שושנה יש מסביב קוצים, שהחיות באות לאכול את זה, הקוצים האלה יתקרו אותם ולא יוכלו לפגוע בפרחים האלה. אז הקדוש ברוך הוא עשה להם הגנה כמו חרבות, הם נתקרים, הם נשרטים, הם פוחדים לבוא עוד פעם, וחוץ מזה כל המסביב מלא קוצים בגלל אותה סיבה שהפרחים האלה יהיו מוגנים מכל הכיוונים. אז עכשיו, מה שווה יותר, שושנה יפה שגדלה בשדה או אלף או מאה אלף קוצים יבשים, דרדרים? מה שווה יותר? אתם מכירים מישהו שהלך לחנות לקנות קוצים? לא היה כזה דבר, נכון? אם אתה בא עכשיו לקנות לאשתך פרחים לשבת, המוכר אומר, תשמע, נגמרו לי השושנים, אבל יש לי מאחורה חבילה של מיליון קוצים בחינם גם, חצי מחיר. אתה מטומטם, אתה שותה, ואני באתי לקנות קוצים, ואמרתי, אני מלא לך את כל הטנדר. תביא שושנה אחת, החצי יבשה עדיף מאשר כל הקוצים, זה מבינים, נכון? אומר המדרש, חכמים אומרים על המדרש הזה בשיר השירים, אומר שיש חס וחלילה גזרה על עם ישראל. יש גזרה, הקדוש ברוך הוא לא יכול, אין מה לעשות, השטן מקטרג. השטן עכשיו הביא טענה שאין לקדוש ברוך הוא עליה תשובה. ועכשיו הקדוש ברוך הוא בראש השנה צריך לגזור לו עלינו אסון נוראי. לא עלינו חס ושלום. ועכשיו חס וחלילה, נגיד, שחס וחלילה 10,000 קורבנות היו צריכים להיות. מה עושה הקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים? תופס איזה גדול תורה גדול, בין 40-50, שהיה לו עוד איזה 40 שנה לחיות ולגדול עוד יותר. לוקח אותו בטרם עת, כי הוא על המשקל שקול כמו 10,000 בעיני השם. כי הקדוש ברוך הוא בוחן את האדם במצוות ובמעשים טובים שלו, וכנגד זה בעבירות. אדם שלמשל כמעט כל המעשים שלו הם שליליים, לשון הרע, רכילות, קללות, לא תפילה, לא שמירת שבת, גילוי עריות, שלא שומר על העיניים, אין לו אמונה, לא אומר תודה, כפוי טובה, אלים, מה שאתם רק רוצים, יש עוד רשימה ארוכה. מה על המשקל, כמה דברים חיובים יש באדם הזה? כמעט כלום. כמעט כלום. אתאיסט, כופר, מכחיש את השם, כותב בצוואה שלו לשרוף את הגופה שלו ולפזר את האפר שלו לדגי הים.
ושבטעות לא תעיזו להגיד עליי קדיש. על זה נאמר רשעים על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה. דרך אגב, אם איזה רשע טיפש כתב בצוואה שלו שלשרוף את גופתו ולתת לו את האוכל לדגים ואוסר עלינו לומר עליו קדיש, צריכים לשמוע בקולו או אסור לשמוע בקולו? כי כתוב שיש מצווה לכבד את המת ולשמוע בקולו. מה? לא שאלה. הגוף במילא יאכל. מה נפקא מינה אם הדגים אוכלו אותו, אם התולעים אוכלו אותו? תוך 11 חודש לא יישאר ממנו זכר. בתורה כתוב, מן האפר באת ואל האפר תשוב. הגוף כתוב, הנשמה תשוב לבעליה כי הוא נתנה. בקהלת ככה כתוב, והגוף יושב לאפר כי ממנו לוקח. זאת אומרת, הלכה חד משמעית, רצון השם, יהודים וגויים, צדיקים ורשעים, כולם חייבים לשוב לאפר. אבל, יש בן אדם אומר, אתה אל תגיד לי מה לעשות. כמו שבחייו הוא כפר והכל, גם במותו, רצו שישרפו את גופתו, אומר לבן שלו, שלא תעיז לקנות לי קבר פה, ולקחת משכנתה. לקנות קבר פה בירושלים צריך משכנתה. 30 שנה נשלם. מחירים מאוד יקרים יהיו. 20,000 דולר, 30,000 דולר. עכשיו הוא רוצה, הוא, אשתו, יש לו 10 ילדים, צריך למכור את הבית, זה בשביל הקברים. חלקה קטנה של קברים, כן. בקיצור, אבא שלו גם ככה שונא את כל דבר שמריח כתורה ורבנות. הוא אומר לו, תיזהר, אני מזהיר אותך, אני לא אמחל לך לעולם. אם אתה תקבור אותי, תיזהר, זרוק אותי, זרוק אותי לים. האם הוא חייב לשמוע בקולו? אפילו שאבא שלו יהיה מעליו, אני אקפיד עליך, אני עוד מהקבר ארדוף אחריך. לא חייב. יש 3 אפשרויות. א', חייב לקיים את צוואתו, ב', לא חייב, ג', אסור לו. אסור לו. איזה מהשלוש נכון? כמו התפילין, שאתה נגיד, אני לא אעשה לי התפילין. אני נותן שאני לא אעשה תפילין. אסור לו. לא יכול לדעות דבר. אי אפשר להתנות על מה שכבר בתורה, כן, זה ברור. כיבוד הורים. תשובה? כיבוד הורים או לא? תשובה רבותיי, אסור לו. אסור לו לשמוע בקול האבא השוטה שלו. יש האבא שלו בור ועם הארץ, והוא לא מבין מה קורה לאחד מהדברים שהנשמה סובלת. דרך אגב, כתוב שאין דבר שקשה לנשמה יותר מפרדתה מן הגוף. מצד שני, כתוב שהנשמה צריכה לרדת לעולם לגלגול, אין דבר שהיא יותר מתנגדת אליו מלרדת לגוף לעולם הזה. זאת אומרת, זה מזכיר לי את עצמי. כשאני הלכתי לצבא בגיל 18, זה היה היום הכי עצוב בחיי. איך הייתי מדוכא, ועכשיו יגלגו לי כל הראש, עכשיו פתאום, אתה יודע, מהחופש הולכים למקום, הייתי ממש שבור, מדוכא לחלוטין. ובדיוק אותו דבר הייתי ביום שהשתחררתי מהצבא. גם שבור, גם מדוכא, טעו בתאריך שלי ב10 ימים ולא תיקנתי אותם. עוד 10 ימים הייתי יותר ממה שהייתי צריך. התאריך שחרור שלי היה א', והם בטעות אמרו לי, אתה משתחרר עוד 10 ימים? שדקתי. מרוב שהייתי מיואש לא להשתחרר. למה? פשוט מאוד. כשרוצים להכניס אדם למקום שהוא לא רוצה, אז הוא סולד מהמקום הזה, מפחיד אותו, אז הוא עושה הכל שלא להיכנס. אבל עכשיו שהכניסו אותו לשם בעל כורחו, הרגל נהפך לטבע, הוא מתרגל. עכשיו שהוא מתרגל, טוב לו שם, התרגל. ככה כשברוך הוא עשה את העולם, אחרי הפעולות, נמשכים הלבבות, לא כמו שכולם חושבים. אם זה מוצא חן בעיניי, אני אעשה. ואם לא, אני לא רוצה לעשות. יש לך הוא אמר, אין כזה דבר. תעשה, וזה ימצא חן בעיניך. כמה מרוקאים חלמו שיום אחד גפילטה פיש יהיה המאכל הכי אהוב עליהם? שהם היו במרוקו, ילדים.
אם היה בא איזה אחד במרוקו, איזה חסן אחד, אומר לו, בוא נה, תשמע, תראה את זה, בוא תאכל את זה בשבת. אמר לו, גזר דין מוות, אני לא אוכל את זה. יש לי דג עם פלפל עם חריפים, עם הגזרים והכל. אתה אומר לי לאכול את זה? וגם המרוקאים בעיניי, ראיתי אותם מלקקים את האצבעות, אוכלים בסמינרים בפלטפים. פשוט מאוד. שאלתי אחד מהם, איך קרה כזה דבר? רוצה להבין. הוא אומר לי, שלחו אותנו ממרוקו ללמוד בגייצה, באנגליה. זה הדג שהגישו בישיבה שלוש ארבע שנים. ביום הראשון סגרנו את האף, שבוע אחרי רק צד אחד של האף, ואחרי חודש כבר אכלנו, אחרי חודשיים עכשיו אתה ארון אותי, אני לא חוזר לדג המרוקאי. לא מוציא בעד. הוא לא חוזר לדג המרוקאי, מה הראיה? אני בעיניים שלי ראיתי בסמינר שמגישים גם דג מרוקאי וגם גפילטה פיש. המרוקאי שנמד בגייצר, העדיף גפילטה פיש. אחרי הפעולות נמשכים הלבבות, ככה זה בעולם. הבנתם? לכן הרבה פעמים שאדם לא יכול לעשות מצווה, כדאי לשחד אותו בכסף שיעשה רק חודש. אחרי זה כבר הוא לבד יעשה. הבן שלך לא רוצה ללמוד? תגיד לה, אני משלם לך משכורת חודשית של עבודה. כמה משלמים? 4,000 שקלים? אני נותן לך 4,000 שקלים, חודש תהיה בישיבה. מה אכפת לך? אני משלם לך משכורת. במקום לעבוד סבל, להרים בקבוקי מים, בחום של 40 מעלות, שם במזגן, ללמד תורה. עכשיו, הוא לא הולך ללמוד תורה, הוא הולך לשבת במזגן ולקבל 4,000 שקל. זה מהראש שלו. ועוד חודש תגיד לו, נו, אתה צריך לחזור לעבודה. רוב הסיכויים שיגיד לך, לא, לא. אתה תיתן לי עוד 4,000? לא. אני נשאר אף על פי כן. למה? אמרו, כיתות הרי. אחרי הפעולות, נמשכים הלבבות. אז באמת, אם ניקח 24,000 תלמידי רבי עקיבא, שכל אחד ואחד מהם שקול כמו אלפים או רבבות של יהודים רגילים, מבחינה רוחנית, מבחינה פיזית, כל בן אדם שקול כבן אדם. אני מדבר מבחינה רוחנית, לא לטעות. כן? מבחינה רוחנית, מי יודע כמה מיליוני אנשים הם שווים בשמיים? לכן שמתו 24,000 תלמידי רבי עקיבא, ייתכן מאוד שזה החורבן הכי גדול בתולדות עם ישראל. ומה עושים? בקושי מדגים קצת זקן, קצת מוזיקה, וזהו. גילוח ותספורת, זה כל מה שעושים. והנה רבותיי, פה, עכשיו, היום, חוגגים פה את שיבתו של עם ישראל המולדת. ומה שנקרא בשפתם, יום העצמאות. עצמאות באנגלית זה ליברטי, חופש. מה זה? אין מי יאמר לי מה תעשה, אין מי יאמר לי מה תפעל. הכל בידיי. אז עכשיו אני שואל אתכם, האם הביטוי הזה הוא נכון? ההגדרה היא נכונה? מישהו כאן חושב שבאמת יש לנו היום עצמאות פה בארץ? שולטים בנו קרוב למיליון שמאלנים, שונאי השם, שונאי הדת, שונאי רבנים, שונאי נביאים, שונאי שולחן ערוך, שונאי חרדים, שונאים אותנו יותר ממה שהם שונאים את מחבלי החמאס. מיליון שחיים פה בארץ. האם לזה יקרה חופש? אז מה אתם חוגגים כל אחד יום העצמאות? איזה עצמאות אתם אומרים? החזון איש לפני 70 שנה שהכל התחיל, ראה ותיאר את הכל ברוח קודשו. לא היה לנו חכם גדול מן החזון איש בעשרות שנים האחרונות, שהוא המודל הכי מושלם לחיקוי. זה אדם שהמית את עצמו על התורה פשוטו כמשמעו. אתם מכירים עוד חכם שיושב שלושה ימים רצוף בלי לאכול ובלי לשתות ובלי לישון על סוגיה בגמרא שלושה ימים עד כלות הנשימה, עד עילפון, כדי להרים אותו מכאן מהכיסא למיטה, צריכים שניים לבוא ולהרים אותו, לא יכולה לקום מהכיסא עד כלות הנשימה, פשוטו כמשמעו.
ואהבת השם והביטחון שלו ואפילו השפה שלו צריכים היום קורסים כדי להבין את שפתו. הוא כותב בשפה של אחד שחי לפני 1,000 שנה כמו הרמב״ם. חצי מהמילים שהוא כותב אדם בוגר אוניברסיטה לא מבין אפילו. איזה לשון, איזה שפה, איזה גדלות המוח, איזה ענווה, איזה ישרות, איזה תיקון המידות. אבל הכי חשוב, ואני נותן לכם עצה לחיים, אם תלמד באגרות החזון איש ותקרא הרבה על החזון איש, אני מבטיח לך, תוך 3 חודשים לא תכיר את עצמך כמה תשתפר בתורה וביראת שמיים. זה יותר טוב מ1,000 ספרי מוסר. דבר הכי חשוב הוא קודם כל ילמד אותך מהי ההשקפה הנכונה של יהודי שומר תורה ומצוות. ואחרי שתלמד בספרה של החזון איש, לא רק שלא תחגוג ימים כאלה, אתה ממש תפקד דמעות שחוגגים בכלל את השטות הזאת. עוד פעם, בטח שרוצים להיות חופשיים ורוצים מדינה משלנו ורוצים שהגויים יניחו לנו, אני לא מדבר על זה. אמרתי כבר 1,000,000 פעם, חייבים הכרת הטוב לחיילים, לצבא, לשלטון, חייבים גם הכרת הטוב הזה שלמדנו פה עברית, עשו כאן כבישים, עשו כאן בתי חולים, עשו כאן תשתיות, כל דבר טוב שיצא מהם חייבים עליו הכרת הטוב. יהודי אסור לו להיות כפוי טובה, בתורה כתוב שאפילו המצרים הנאצים צריך להכיר להם טובה על זה שהיה לנו אכסניה, מקום לגור, אף על פי שהרגו לנו את הילדים כמו הנאצים בדיוק. אז אם למצרים הרוצחים השפלים צריך להכיר טובה, אז לכל אלה שבאו ועשו פה כל מיני דברים, אף על פי שהם שונאי תורה ומצוות ורצו להשמיד את התורה, מכל מקום הם לא יותר גרועים מהמצרים, זה ודאי. אבל בואו נראה כמה דברים שהחזון איש אומר. בואו נראה מה בדיוק מדובר כאן, לשמור טוב. אומר, באגרות שלו, א', ק', י', ב', ככה כתוב, באיות, שאי אפשר היה לי להשלים עם זה שאחרים קוראים אותו מציאות עובדה. באו אליו אנשים לחזון איש, אמרו לו, כבוד הרב, אין ברירה, אז המלחמה שלך היא חסרת סיכוי. היום הציונים השתלטו פה על הכל, יש תנועה ציונית, יש להם מיליארדים של דולרים, אז! היום מיליארדים של דולרים זה לא כל כך הרבה כסף, היום בניין בתל אביב זה 500 מיליון דולר. זה לא כל כך הרבה, אבל אז היית קונה בניין בתל אביב ב-2,000 דולר. אז שהיה להם מיליארדים של דולרים, היה להם כסף לפדות 1,000,000 יהודים בשואה. רק הם הצביעו נגד. יש ספר של פעיל ציוני חילוני בשם יואל ברנד. שמעתם עליו? תבדקו, איך הוא תבדקו. פעם הוציא כאן איזה אחד קלטת, שהוא קורא משם מה שכתוב. יואל ברנד הזה היה פעיל ציוני קומוניסטי. היה עובד אצל בן גוריון, חבריו, כל אלה שנהיו ראשי ממשלות ושרי ביטחון. ביום אחד אייכמן, יימח שמו, אמר ליואל ברנד הזה, אנחנו בפשיטת רגל, הצבא הנאצי מפסיד במלחמה עם הרוסים, ואנחנו חייבים 10,000 משאיות מלאות בשמיכות ובתרופות. נשארו 1,000,000 יהודים באירופה. אני מוכן לשחרר אותם בתמורה 10,000 משאיות מלאות בתרופות ובסמיכות. אמר לו יואל ברנד למפלצת הזאת שבמו ידיו רצח מעל מיליון איש, הוא בידיו, הוא היה מהרוצחים הגדולים ביותר בתעמולה הנאצית, שרעדו ממנו, מהאכזריות שלו. אמר לו, ואיך אדע שאחרי שנביא לכם 10,000 משאיות, באמת שחררו את היהודים. סליחה, אייכמן אמר לו, אני יודע מה אתה חושב, אחרי שתביאו לי את המשאיות, אני לא אעמוד בהבטחה שלי, אני בכל זאת יערוק את 1,000,000 יהודים שנותרו. אז אני אעשה איתך הסכם שלא תוכל לפקפק בי. אתה תראה לי שיש לכם letter of credit, התחייבות בנקאית שהכסף מוכן להעברה, ואני מיד אשחרר 100,000 יהודים.
ואתה תעביר לי 1,000 מסעיות. אני אשחרר עוד 100,000, תעביר לי עוד 1,000 מסעיות. אני קודם כל אשחרר, אחרי זה אתה תעביר לי 1,000. יואל ברנד הזה, שהיה, היה לו לב עדיין של יהודי, מאוד שמח, הזדמנות באיזה כמה מיליוני דולרים להציל מיליון יהודים מתאי הגזים. מיד רץ לבן גוריון, היו כאן חברי המועצה פה, הקומוניסטים, אמרו לו, תלך לפה, תיסע לטורקיה. מטורקיה שלחו אותו למצרים, הודיעו למצרים שבא מרגל, הכניסו אותו חודשיים למאסר, חיכו עד שיהרגו את כל המיליון האלה ורק אז שחררו אותו. הוא כתב את זה בספרו, לא אני, הוא, יואל ברנד, לכו תחפשו את הספר שלו. הוא כתב, הם עזרו להרוג את המיליון האחרונים. בן גוריון אמר, עדיף כבשה אחת שמנה במשק שאפשר לחלוב מאשר מיליון תפילים שיבואו לכאן. זה מה שהוא אמר, וזה הוא כותב את הכל בספרו. בלוויה שלו לא היה בן אדם אחד. הם החרימו אותו עד יום מותו, והוא מת בסוף מצער. יואל ברנד, פעיל ציוני שגילה את האמת לעולם. אולי בלעדיו לא היינו יודעים את זה. הם פשוט לא רצו שהם יבואו לפה. היה להם טוב, השתלטו פה על הכל. הרי העלייה הראשונה שבאו כולם היו חרדים, 1880. אם מישהו שואל אתכם פעם, אומר לכם, אתם החרדים, פרזיטים, תפילים, אתם ככה, אתם לא מועילים. מיד תענו לו, עפר לפיך, שוטה, אנחנו הקמנו את המדינה הזאת. החרדים הקימו את המדינה, בלעדיהם לעולם לא היו כאן יהודים באים לפה. 1880, העלייה הראשונה, כל היהודים שבאו לפה הם חרדים מאירופה. יואל משה סלומון, זרח ברנט, מהשיר של אריק איינשטיין, כולם היו חרדים, תסתכלו עליהם באינטרנט בגוגל את התמונות שלהם. סקנים ופאות וכובעים שחורים. עזבו את אירופה ובאו לכאן, ופה הם ימשו את הביצות, הכל כאן היה ביצות ומלאריה. אתם שומעים? ביצות ומלאריה, אנשים היו מתים פה, וימשו כאן את הביצות, שומעים? והקימו כאן מדינה, ואחר כך בא הרוב המכריע והשתלט כאן על הכל. לכן אם מישהו אומר לכם פעם, אתם לא מועילים, אתם לא משרתים, או השוויון בנטל, כל הדברים האלה, אין לך מה להתבייש, תגידו א', תדע שמי שהקים את המדינה הזאת זה אנשים כמוני, שומרי תורה ומצוות לומדי גמרא. הם היחידים שהיו מספיק משוגעים לבוא למקום של מוות ושכול ולייבש פה את הביצות ולהקים פה את ראשון לציון, פתח תקווה, דגניה וראש פינה. ואחרי שהם הקימו פה את המושבות, רק אחר כך הקומוניסטים שונאי הדת קיבלו אומץ לבוא לפה, כי כבר הכל היה מיובש ומוכן. ואז הם באו לכאן והשתלטו על הכל ורצו להפוך פה את המדינה לכפירה כמו ברוסיה ובפולין. לכן אין מה להתבייש, מי שהקים את המדינה זה חרדים. ולא רק זה, אני לא צריך לספר לכם מה כתוב בתורה. אם לא בריתי יומם ולילה, אנחנו כל שמיים בארץ לא שמתי. מי ששומר עלינו זה אך ורק התורה. אני אתן לכם דוגמה מאמריקה. אמריקה, עד לפני 24 שנה בערך, כל כמה זמן היה רעידת אדמה בקליפורניה, בלוס אנג'לס. שערים נופלים, בתים נופלים, דברים נוראים. ממש, כבישים נפתחים לשתיים. כבישים מתמוטטים לתוך הים. אלפי מכוניות נופלים, דברים נוראים. אני זוכר שהלכתי פעם ראשונה ללוס אנג'לס לפני 22 שנה בערך. לא היה שם כמעט כלום, אף בתי כנסת, שום דבר לא היה. במשך השנים נפתחו שם עשרות של בתי כנסת וישיבות. הרב הזה והרב הזה והרב הזה, ישיבה פה, ישיבה שם, בית ספר, תלמודי תורה, מקוואות, בלי עין הרע, בלי לפתוח פה לשטן. 22, 24 שנים בערך, שום רעידת אדמה לא הייתה שם. או בשם יש איזה... ככה כיסא טיפה זז, וזכות התורה שנכנסה שם למקום מונעת מאסונו. ועוד דבר אחד קרה שם,
בא לשם אחד מצדיקי יסוד עולם, הרב נתנאלי, זכותו יגן עלינו, זה צדיק גדול מאוד. כל החיים שלו זה מדרגות בעבודת השם שלא ראיתם כמותו. אמר לי, הרב שלי עליו יש שלושה כמו בכל העולם, אני אומר לך, והוא לא מתלהם מאף אחד. אומר לי, אין אנשים כאלה, כל האכילה שלו ביחודים, יום ולילה, אנשים מביאים לדבר. אז הוא בא כבר לעיר שם, יש לו בכנסת שם, אז זה גם כן שומר על המקום, אבל זכות התורה היא נגנה, גם ניו יורק, יש המון ישיבות ותורה, המקום הזה שמור מאסונות טבע, כל שאר המקומות באמריקה שאין שם, כל הזמן אסונות, הוריקנים, בעיות, נפילות, מה דברים נוראים, זכות התורה שומר, בלי תורה לא היה לנו קיום כאן רגע אחד רבותיי, צריך לדעת את זה, אין מה להתבייש, התורה זה שומר, לא פחות מהצבא, הצבא שומר, כן, חייבים השתדלות, כן, חייבים הכרה לטוב לחיילים, כן, חייבים להשקיע בצבא, אין ברירה. כשרוב העם מחלל שבת, ורוב העם לא מקפיד, אז אנחנו לא, מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים, אין ברירה. מה שאתה לא רוצה ללמוד בדרך הקלה, תלמד בדרך הקשה. לכן אני, לפני שאני מסכם, אני רוצה רק שנדע, צריכו דבר אחד כולם פה להבין, כיוון שהעם לא רוצה לשמור תורה ומצוות, והסיבה העיקרית לזה שאנחנו הדתיים לא עושים מספיק כדי לקרב אותה, עושים אבל לא מספיק, פה ושם יש אנשים שעושים פעילות וקירוב וזיכוי הרבים, כן, אבל זה תפקיד של כל יהודי ויהודי, כל יהודי יש לו חיוב לקדש שם שמיים ברבים, להשפיע על אנשים, לחלק דיסקים, לחלק דיסקונקי, לחלק ספרים, להשקיע את המעשרות שלו בדברים האלה, להציל כמה שיותר רשמות. הרב חיים קניאבסקי אמר לשליח ששלחתי אליו, בדור הזה זיכוי הרבים והחזרה בתשובה של החילונים קודם להכל. שומעים? הוא שאל אותו, איפה להשקיע את המעשרות שלי? בתמיכה באברכים המלא תורה? או בהחזרה בתשובה של יהודים אבודים. שומעים? בהתחלה הוא אמר לו, החזרה בתשובה בדור הזה קודם לעקום. אבל אחר כך איזה תלמיד חכם גדול שלח לו מכתב עם תלונות, איך הוא אמר לו כזה דבר, ומה אם אמר לתורה, ומה אם דברי החזוני, שאלה שהמילים בתורה מחזירים את עם ישראל בתשובה לא פחות, מאלה שפעילים, אז הוא כתב לו, תחלק מחצה ומחצה. זה אחרי שזה עורר התנגדות, אבל בהתחלה, בתשובה המקורית שלו, אמר לו, שים את כל, זה אדם עשיר, שים את כל המעשרות שלך על זיכוי הרבים, על החזרה בתשובה. וגם נחצה, נחצה טוב מאוד, להתמוך בתורה, להתמוך בהצלת נפשות. רק אני רוצה לסיים את מה שהתחלתי לקרוא ובזה נסיים, שמו טוב. אמרו לו לחזוני שכבוד הרב, זה מציאות כבר. המזרחי, התנועה הציונית שולטים בכל מקום, הקימו בתי ספר ממלכתיים דתיים בכל פינה, לא נותנים להקים ישיבות פה, נלחמים בחרדים, לא רוצים שיהיה כאן שחורים, לובשי שחורים, זקנים. אז מה עדיף? שהילדים ילמדו אצל גויים, אצל חילונים גמורים בקיבוץ? או שילכו לבתי ספר של המזרחי, לפחות מדברים שם על שבת, על חגים, על אכילת כשרות. כותב החזון איש באגרות א' קי"ב, בהיות שאי אפשר היה לי להשלים עם זה. זה שאתם באים ואומרים לי זה מציאות בשטח, כבוד הרב תיכנה. אין ברירה. שאחרים קוראים אותו מציאות. עובדה. שומעים? אומר ככה, שומע אותו. הוא דיבר על החינוך, ותראו איך הוא צדק, שימו לב. אומר ככה, אלה המכוננים בתי חינוך ממוצעים, הכוונה ממלכתי דתי, חצי דת, חצי רוסיה. זה מה שהיה. צ'כוב, צ'רניחובסקי, כל ג'בוטינסקי, בן גוריון, שעה אחרי זה רמב״ם, אביי ורבא, שעה אחרי זה
המהפכה הבולשיביקית, שעה אחרי זה עוד פעם שיעור הלכה, מישנה בהלכה, שעה אחרי זה דרווין, אבולוציה, זה מה שהם רצו, זה יודע. אלה המכוננים בתי חינוך ממוצעים, הכוונה חצי חצי, לא הצליחו, לפני קרוב ל-60-70 שנה, זה כן, לא הצליחו בשביל הזיוף שיש באמצעיות. הכל אחיזת עיניים. לב משכיל הולך ומזניח את הזיוף. אדם חכם עם שכל לא ייפול במלכודת הזאת של הזיוף לאורך זמן. שימו לב, כל מילה בחזוני שהיא מדוקדקת כחוט השערה, זה לא אני או אתן, שפעם מדברים ככה ומחר במצב רוח אחר נעריך ולמחרותיים נקצר, לא? אלה אנשים שכל עוד שיצא להם מהפה וכל מילה שהם כתבו זה אחרי 1001 חשבונות איך לכתוב, מה לכתוב ומתי לכתוב. זה לא דבר אנשים רגילים, כן? הוא לא כותב בורח מהזיוף, הוא כותב הולך ומזניח את הזיוף. זאת אומרת, אפילו אדם עם שכל מסוגל בהתחלה ליפול בבלוף הזה, אבל לא לאורך זמן. שוטה יישאר שם 100 שנה. אדם חכם נכנס לבית כנסת שאין רוח חכמים נוחה ממנו. מדברים שם בתפילות, מזלזלים, נשים באות בחוסר צניעות, כל שבת בר מצווה של חילונים באים עם מכוניות, חילול השם שאין דוגמתו, מצלמים עם הפלאפונים, העזרת נשים, כל שנייה במקום לסגור מיד את בית הכנסת הזה, כדי שלא יהיה שם חילולי השם, כי בית כנסת כל כולו מצווה אחת גדולה דרבנן, וחילול השם זה האיסור דאורייתא הכי גרוע שיש בהיסטוריה. ואלף כאלה כל שבת לא מצדיקים תפילה בציבור. תתפלל לבית של מישהו, 10 אנשים ממירת שמיים, עדיף בעיני השם, מהילולה, מכל השטויות האלה, מהכולולולולו הזה, וחילולי שבת, ליד התורה שהיא פתוחה, ונשים בעקבים וחצאיות מיני, ומכנסיים, ושערולים חשופים, וכל מיני מקומות אחרים חשופים, וילדים שבאים בלי כיפות, ואנשים שמחלים את האוטו על המדרכה מול הבית כנסת, ומבזים את הקדוש ברוך הוא ואת הרבנות, זה ודאי לא רצון השם. אדם נורמלי בורח ממקום כזה, לא נשאר שם באורך זמן. או משכנע שם את הגבאים לא לקבל שמחות של אנשים. בשביל מה בכלל חוגגים בר מצווה? הרי הילד הזה עוד דקה נוסע במכונית לים והולך לאכול חלב עם בשר. מה עכשיו מועיל לחגוג בר מצווה? בר מצווה זה קבלת מצוות. אתה עושה מסיבה על דבר שאתה מתנגד אליו? אני שואל אתכם, תאר לך שעכשיו אחד מנטורי קרתא שהוא שונא את הממסד הציוני ואת הצבא יעשה עכשיו מסיבה וילביש את הבן שלו עם מדים של צה"ל, יגידו לו, היי מנדל, מה השתבשה לך דעתך, מה אתה עושה? הוא אומר, אני חוגג עכשיו שהבן שלי מצטרף לצבא. הוא באמת הולך לצבא? הצחקת אותי, הוא ימות לא ילך לצבא, אז מה אתה עושה מסיבה? זה בערך אותו דבר. מה אתה עושה מסיבה שאתה מקבל מצוות שאתה בעת לך בכלל שום כוונה לשום המצווה אחת אפילו? בשביל מה? ובשביל מה צריכים להחתיא את כל הציבור בבית הכנסת שבהם להתפלל? ושמה לעשות גם ברית? או, זו שאלה טובה מאוד. תגיד לי, אני אשאל אותך את השאלה, איזה חילוני עדיף? אחד שלא מאמין בקדוש ברוך הוא אבל עושה ברית מילה, או אחד שלא מאמין בקדוש ברוך הוא בתורה ומסרב לעשות ברית מילה? איזה מביניהם הוא אדם יותר מוסרי? זה שלא רוצה לעשות, למה? אני אמת עד הסוף, זו האמת שלי, אני נדבק בה, רק הוא לא יודע. בוא נשקיע בו, נפתח את עיניו, נסביר לו מה זה תורה. השני יודע יש קדוש ברוך הוא, יודע יש אמת. אז עכשיו תכף, אני עוד לא סיימתי, תכף נראה ששתה, אני ממש מסיים עוד כמה דקות ובזה תקבל גם את התשובה לשאלה שלך. אומר, ממשיך החזון איש ואומר את הצדק, אומר ככה, החינוך שלהם נותן את הצדק להפנות אורך לרחוקים. שומעים?
לחוקים המושלכים עליו שלא לרצונו, ולאמונות המעיקות ליבו נגד זרם החיים. ועצות הקיצוניות גזלו ממנו והתעולל בה גם מורב מורב. שאל אותו הרב לורנס, שהיה אז חבר כנסת, ועוד אמר, הרי כל חילוני שבא, אתה מאוד מאוד נחמד אליו. אתה מוסר נפש עבורו. אף פעם לא ביזית אף אחד. תמיד אמרת שהם מסכנים, הם לא יודעים, הם גדלו ככה. למה אתה כל כך נלחם בתנועת המזרחי הציונית? הרי הם שומרים שבת? הרי הם אוכלים כשר? הוא אמר לו, אני לא נלחם ביחידים. אני נלחם בהשקפה שמסכנת את התורה ואת היהדות, שהיא מאיימת להשמיד לגמרי את היהדות. ופעם שאל אותי אחד בארצות הברית, ובזה נסיים, וזה גם התשובה לשאלה שלך. אומר לי, כבוד הרב, יש לי חבר, הוא הסכים להעביר את הילד שלו מפאבליק סקול לישיבה. אבל איפה שהוא גר, אין שום ישיבה אורתודוקסית. יש בית ספר סלומון שכטר, קונסרבטיבי. נוסעים בשבת, מדברים במיקרופון, נשים שמות כיפה, אבל מלמדים מה שכתוב בתורה, קוראים פסוקים מהתורה. הילד שומע על משה רבנו, עד עכשיו הוא היה בבית ספר של גויים, מילה עוד לא שמע על אברהם אבינו, על משה רבנו. האבא החליט להעביר אותו לבית ספר פרטי קונסרבטיבי, ושמה הוא לפחות ילמד קצת על יהדות, על החגים. שואל אותי, מה עדיף, שישאר בפאבליק סקול עם הגויים או שיעבור לבית ספר יהודי קונסרבטיבי, מה שנקרא בימינו ממלכתי? מלמדים על שבועות, מלמדים על פסח, מלמדים שזה זכר ליציאת מצרים בבתי ספר חילונים, אבל גם מלמדים, השפן קיבל נזלת ושהרצל היה משיח. בסדר, מערבבים את כל האמת והשקר בסלט אחד גדול. מה עדיף? אפס אמת או חצי אמת, חצי שקר, אנטי אמת, מעורב ביחד? מה עדיף? חשבתי לעצמי בהתחלה, במחשבה ראשונה, לפחות הילד יראה קצת יהודי, הוא ישמע, אולי יום אחד הוא ירצה לחזור בתשובה. אחר כך שחשבתי בדבר, אמרתי לו, הפוך, שישאר שם, כי שם הוא יודע, אנחנו לא דתיים. אנחנו לא בדת. יום אחד מחפש את הדת, הוא ידע איפה למצוא אותה. אבל אם הוא יגדל שם, הוא יחשוב, זאת היהדות. לבוא בבית כנסת לאוטו בשבת, לעוד בבית הכנסת. זאת היהדות, גבר עם גבר. זאת היהדות מצעדי תועבה ושוויון זכויות למחבלים. זאת היהדות, שם הם מלמדים את זה, את הדברים האלה, ליברליים, ליברליים שמאלנים. שאלתי תלמיד חכם גדול, אומר לי, מה בכלל השאלה, איך הסתפקת? ודאי עדיף שישאר שם בלי כלום, מאשר ילך למקום שיחשוב שהוא בישיבה, ושם הם מלמדים כפירה מהבוקר עד הלילה. וזה מה שקרה פה רבותיי, כל הממלכתי דתי הזה, כל הזה, לימדו פה כביכול כדי למשוך אנשים שיבואו, והכניסו בהם כפירה, עולם בין מיליוני שנה, האבולוציה, בנו מהקופים, הרצל הוא חוזה המדינה, שמים תמונות שלו בכנסת, אף על פי שכבר הראו להם שבספר שלו כתוב שהוא כתב מכתב לאפיפיור, תן לי זמן לנצר את כל היהודים, להעביר אותם לדת הנוצרית, ממשיכים להדיר את שמו בכל בית ספר ובית ספר, חצי מהרחובות על שמו. אף על פי שראו שהיה לו תוכנית לנצר את כולנו, שום דבר הם לא משנים, שום דבר הם לא מודיעים. מראים להם, אדוני, בואי נראה, למה זה היה אויב היהדות? אני מבחינתם הרבה יותר גדול אויב היהדות. איך הם מסתכלים על זה? הבנתי, מי שיגיד להם את האמת בפנים, אוי ואי, אוי לנו מיום הדין. אני רוצה לבקש מחילה שגזלנו מזמן, אנחנו בעצמנו התחלנו מאוחר, פשוט. אתם יודעים, קשה קצת לעבוד בזמנים ביום כזה. קודם כל, באמת יישר כוח לכולכם שאתם באים, יושבים כאן, בחום, בקור, אשריך. זה מה שמעורר על ישראל סנגוריה גדולה. הלוואי שיהיה לכם כוח להחזיק מעמד עד הדרשה האחרונה היום. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.